שלום, שמי גיל, אבא ל3 ילדים. אני מיכל. יש לנו ילד בן 6 שכבר מגיל 3 סובל מדלקות כרוניות בגרון. משהו שחוזר אחת לחודש, חודש וחצי. הגענו למצב שהיה לוקח בין 8 ל-12 פעם בשנה אנטיביוטיקה, ולא יצאנו מזה, מפסיד ימים בגן בזמנו, וגם הילד נכנס קצת לדיכאון מכל האנטיביוטיקה הזו, הוא לא התנהג טבעי. היינו קצת מיואשים, כי כל פעם גם החליפו את האנטיביוטיקה, כי כבר זה היה בכמויות לא נורמליות. היינו מיואשים, חיפשנו אלטרנטיביות. אני אישית, בהתחלה ששמעתי על הקטע של הדיקור סיני, של הדקירות, לא האמנתי שזה יכול להשפיע, אבל הייתי נואש, אז אמרתי, טוב, ננסה, להזיק זה לא יזיק. ואני יכול להגיד שעשינו את זה פעם אחת, לפני 1.5 שנה, ואחרי 3 חודשים חזרנו על זה. וברוך השם מאז, הילד בריא, הוא עלה לכיתה א', הוא לא הפסיד יום. אני גם לא האמנתי בהתחלה, ופשוט החלטנו לנסות, כי מאנטיביוטיקה כל דבר אחר עדיף, והדיקור הזה זה משהו שבאמת תוך 2 שעתיים כבר הייתה השפעה, גם מבחינת הכאב גרון שחלף די מהר, וגם החום. אחרי יום כבר לא היה חום. אחרי כמה שעות, אבל יום אחרי כבר היה בלי חום. שזה באמת היה מדהים. וזהו, זה משהו שלא האמנו שיהיה, אבל התוצאות באמת דיברו בעד עצמן. ואפילו לתינוק שלי, יש לי תינוק בן 8 חודשים, לא חששתי לעשות דיקור כשהיה חום, שראיתי שפשוט הוא סבל ממנו. גם עליו זה עבד די מהר. הדיקור עצמו אורך ממש מספר שניות, כך שזה לא כאב מתמשך, זה ממש לרגע. וגם הגישה של שמעון הייתה גישה מאוד אכפתית כלפי הילד. הוא ממש היה רגיש אליו, הסביר לו יפה, ברוך, בנועם. וזה מה שבעצם גם נתן לילד את הביטחון, שהוא יכול לעבור את זה ובלי בכי ובלי שום אי נעימות. וזהו, מומלץ בחום.